פרשת השבוע זכינו, הנה פרשת חיי שרה. כבר עברנו ארבעה פרשיות, עכשיו אנחנו פרשה חמישית. כל אדם צריך לחשוב על עצמו, איך הוא לומד פרשה עם ראשי, לומד שניים מקרא ואחד תרגום, לומד על זה ראשי, לומד מפרשים, שידע טוב טוב את התורה. עכשיו התחלנו מחדש. גם לראות איך הוא לומד את דף היומי, איך הוא מתמיד בזה, יודע, לומד, שמח. אם הוא לא לומד, עכשיו התחילו, עוד שבועיים מתחילים מסכת פסחים. שילמד מסכת פסחים, התחיל מסכת פסחים. הנה יום ראשון, לא הזה שיבוא עלינו שבוע הבא, אלא יום ראשון הבא אחריו, מסיימים מסכת עירובין, ביום שני יתחילו מסכת פסחים. צריכים להכין את עצמנו, אחר כך מסיימים אותו בערב פסח. אדם מכבוד פסח ידע כל מסכת פסחים. זה זכות גדול. אחר כך צריך גם כן ללמוד כל יום הלכה יומית. בקפה בחשבן יתחילו ללמוד סדר הלכה יומית מחדש, אורח חיים. כל יום שלוש הלכות. לא חבל שאדם מוותר על זה? אדם ישים מליבו להתחיל. גם כן, משנה יומית. אז הנה יהיה לו ביד, דף יומי, הלכה יומית, משנה יומית, ועל הכל, זוהר יומי. צריך כל יום, יש מהישיבה יוצא. אדם יכול לקבוע לעצמו זוהר יומי. אבל יוצא מהישיבה חוברות, מבוארות, כל כך יפה, יוצא ב-5,000 עותק. כל יום, המקבלים איזה חינם, אין כסף. זה לשלושה חודשים, ארבעה חודשים. עכשיו יצא עד לפורים, בימים האלה. יצא חוברת חדשה, כל יום אתה לומד ממנה שני דפים. זה טוב מאוד, שאדם ילד. דרך אגב, אנחנו מחפשים מישהו שיתרום את זה, כי אין לנו, לא מצאנו תורם. בדרך כלל באים לתורמים, הם רוצים לזכות הרבים. זה 5,000 עותק, 5,000 איש ילמדו בזה בעזרת השם. זה זכות גדול גדול. אז בעזרת השם כל היום הדף יש לו דף יומי, משנה יומית, זוהר יומי, הלכה יומית. אדם עשיר, יהיה שמח, הוא יודע ללמוד. ראינו, הפרשת השבוע ויהיו חיי שרה 100 שנה, ו20 שנה ו7 שנים, שני חיי שרה. רש"י כותב, שני חיי שרה כולן שווין לטובה. מה זה כולן שווין לטובה? איך כולן שווין לטובה? כל החיים שלה היו טובים, מהודרים. רבותינו אמרו, ויהיו, כמינים ויהיו, למדזיין שנים היה טובים. שהיה לה את יצחק. 100 שנה היה לה קשה. איך כולם החיים לטובה? איזה ניסיונות, איזה בעיות בלי ילדים. הולכת, תורחת, סובלת. ניסיונות של אברהם אבינו. לקוחים אותה פרעו, אבי מלך. כל מיני צרות שמלווים את החיים. וגם כן, אחר כך ניסיון העקדה. זה כולן שווים לטובה? קשה מאוד. איך כולן שווים לטובה? אלא התשובה היא שלשרה אמנו הייתה דבוקה בקדוש ברוך הוא. הייתה עבד השם נאמן. הייתה אוהבת את השם יתברך, הולכת בדרכיו. בשבילה כל דבר שמן השביים, הכל שווה לטובה. מהקדוש ברוך הוא לא יצא רע, רק טוב. כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, כל דוד רחמנא לטב אביד. היא יודעת, כל דבר שבא, יצא ממנו טובה. מה שהקדוש ברוך הוא נותן לה זה טוב. זה הטוב בשבילה. אלו, מה אדם פה בעולם? אכן, עצמר בפסדור כדי שכזה תרקלין. העיקר זה חיי נצח. למה נאמר חיי שרה? צריך להגיד מיטה שרה. אלא חיי שרה שעיקר החיים שלה, הם מתחילים רק לאחר המיטה. זה עיקר החיים של האדם. היא יודעת, זה ניסיונות מהקדוש ברוך הוא. כל דבר שבא זה לטובתה, זה בשבילה, זה התיקון שלה, לזה היא באה בחיים, לזה היא באה לתקן, זה טוב. כל דבר שבא, הכל לוקחים לטוב. והאמת, שכל דבר ודבר מהשם זה רק לטובה. כשאדם הולך בדרך השם, כשברוך הוא רק נותן לו טוב. מה אבא רוצה רע לבן שלו? רוצה טוב. שרה אמנו הבינה את זה במלוא מובן המילה עד עמקי נשמתה. לכן כולן שווים לטובה.
גם דבר שלא נראה טוב לעין, הוא היה טוב בשבילה. היא יודעת שזה הכל טוב מעת השם יתברך. ככה זה היה אצל שרה. כמו שכותב הגאון החידה, ויהיו חיי שרה, ויהיו נקראים ביושר ונקראים מהסוף להתחלה, למפריע. אומר אפילו שלשרה, היה לה דברים, לא דבר שהלך רק בישרות וטוב ונראה טוב, היה את השמחה. גם שזה הולך לא כמו שהיא רוצה, זה הולך למפריע, זה הולך הפוך, זה גם היה לה טוב. הייתה שמחה במה שהולך הפוך. זה סימן טוב מן השמיים. הייתה שמחה בזה. היא יודעת, זה רצון הבורא. זה הדבר הטוב בשבילה. כולם היו שווים לטובה. תמיד אדם צריך לראות. כל מה שבא לו מן השמיים, לא היה יוסף הצדיק. כמה צרות היה לו. מכרו אותו. הלך למצרים. היה בבית האסורים. אבל בסוף מה? הכל לטובה. הכל היה לטובתו. איך אמרה לו אמא שלו? בני, תראה למצרים. זה הכל מן השמיים. אתה תראה רק טוב. הוא ירד. הוא היה בבית האסורים. הוא לקח את הכל לטובה. והריצו בסוף מן הבור. הוא הלך. והוא הצליח. הוא זכה להיות מלך. הוא זכה להחיות את כל בית אביו. כל 12 שבטים. ראה שהכל זה מהשמיים, והכל לטובה, והכל ידוע מה הולך בעולם. עלו שרה עמנו, כתוב שם, ויבוא אברהם לבכות לשרה ולבכותה. למה יש כף קטנה? היה מסביר מורנו ורבנו מאור העולם, רבי עובדיה יוסף, היה מסביר הכף הקטנה שהיא בכה מעט. רבותינו אמרו, בכה מעט. למה יבכה מעט? יבכה הרבה, יש כמו שרה עמנו? יבכה עליה. שלושה ימים לבכי, יבכה. לא. אברהם אבינו, נגנו לו מראות אלוהים, נפתחו השמיים. הוא רואה מה הולך בעולם העליון. הוא רואה איך שמקבלים את שרה. איזה מקום יש לה בגן עדן. איך שכולם שמחים, איך היא שמחה. לא היה מאושרת כזאת בעולם. היא רואה שכל מה שהיה לה, במשך ה-127 שנה שחייתה, הכל לטובה והכל זה תיקון. והכל מה היא באה לתקן ומה היא באה לעשות. כל רגע ורגע בחיים שלה, זה הכל היה לטובתה. והיא זכתה שרה שהדקרה את הכל בשמחה ובאהבה מאת השם יתברך. ומראים לה איך עמדת על הכל. והכל ידעת לקחת לטובה ואיזה שכר היא מקבלת. זה היה, לכן אברהם אבינו, מה אושקה? שמח! רק בשביל אלוהים שלא יגידו, הוא לא בוכה. הם לא מבינים מה הוא רואה. אז זה היה קצת מוריד דמעות. בשביל להראות לרואים, אבל הוא יודע מה המעלה של משתו, איזה מעלה יש לה ומה היא רואה, מה הוא רואה עכשיו בעולמות העליונים. הנה מפה אנחנו רואים שהכל זה לטובת האדם. אדם לא יודע עילת העילות וסיבת הסיבות. הוא מסובב את הדברים. ראינו, אנשים סבלו בשואה. איזה סבל, אבל הם ראו. הנה למשל אדמור מקלוזנבורג. הוא שהיה בשואה, מתו לו 11 ילדים. אשתו. המשפחה של אבי ואמו, 1,000 איש. כולם הלכו בשואה. הוא היה תמיד, הוא אומר, תמיד הייתי שמח, ויודע שהכל מאיתו יתברך. ויש, בכל דבר יש לי זה, למה ואיך, אני לא מבין, אבל אני שמח ממה שהשם עושה. אני יודע שאני עבד שלו, אני רק צריך להתפלל לפניו. הוא אומר, כמה פעמים ביקשו לי, היו יורים עליו ולא הצליחו. הוא יודע שזה כל מי שצריך לחיות הוא חי. זה הכל ממנו יתברך. הוא המנהיג, הוא יודע מה שהוא עושה, הוא האבא. אומר, באתי לארץ, הקמתי משפחה חדשה, לקחתי אישה, הבאתי ילדים, בניתי קהילה אדירה, בית חולים, ישיבות, מה לא? תראו מה עשה בן אדם אחד. אם הוא היה לוקח את זה והיה מתייאש, מה יוצא? אבל אדם שיודע שהכל זה לטובה, והכל מאיתו יתברך, הוא יודע איך לקחת את הדברים, ואז הכל הולך במישורין. היה שמעתי יהודי אחד, באו אליו, והיה לו בעיות, לקחו לו את זה שלו. הוא היה עשיר גדול, נכנסו אליו גנבים, ויום אחד הוא בתפילה בבית הכנסת, והם אומרים לו, יש גנבים בבית שלך. רץ לבית, תפס אותם. הוא היה גיבור, התחיל לטפל בהם, מה אתם לוקחים? מה נכנסתם לפה? התחיל ביניהם מכות, הם לא יוותרו לו, פחדים ממנו, יש כסף הרבה, התחילו מכות, אבל הוא הצליח עליהם, אבל מה לעשות, שברו לו את הרגל, ואז המשפחה לקחו אותו לבית חולים, בית חולים בא איזה
האחראים שם, המשפחה דיברו עם איזה פרופסור גדול, אומר, לא צריך אותי, זה שום דבר, זה שבר ברגל, אני עסוק עם חולים קשים, אז אני אתן הוראות, יעשו מה שצריך והכל יסתדר. אמרו, בסדר. נתן הוראות לרופא, הכניס אותו לחדר ניתוח לטפל בזה, אבל פותחים, רואים, אוי ואבוי, יש גידול ממהיר, שזה עלול לסכן, ראו את זה בזמן, אם זה ימשיך, אז עלול לסכן אותו למות. קראו לפרופסור הגדול באמצע הניתוח, הוא בא נכנס, הוא ראה את זה, הוא טיפל חזק חזק, סידר את הכל, טיפל בכל, סידר את הכל הכי יפה שיש. בצורה הכי יפה, הכי יפה שאפשר. טיפל בכל בצורה הכי יפה. איזה יופי של טיפול, הכל היה במישורים וטוב טוב. מאוד יפה, היה שמח. אמר להם, רואים אותו שם, אומרים, מה קרה? אומר, איזה נס שנשבר לו הרגל. הכל לטובה מאיתו התברך. אם לא נשבר הרגל, לא היינו רואים את הגידול הזה. הוא לא הרגיש אותו בכלל. לא היינו רואים אותו. הוא לא היה מרגיש אותו. ולא היה מתגלה הבעיה שקרה לו. עכשיו שזה נהיה, זה לטובה. אדם רואה שהכל מן השמיים, אי אפשר לדעת. הכל לטובה מאיתו התברך. הכל הולך עילת תעילות וסיבת הסיבות. הוא מסובב והוא עושה את הכל. כמו שהבעל שם טוב אמר לרב, לרב דגל מחנה אפרים, הוא אמר לו דבר נפלא. דיברו ביניהם ואמר לו שאיך שהכל נינח, הכל זה השגחה עליונה. לא, בעל השם טוב היה דורש, שביתי השם לנגדי תמיד. מה זה שביתי השם לנגדי תמיד? הוא אומר, כשאדם יש לו מידת השביתי הנשתבן, זה לנגדי, מידת הנשתבן, יש לו צרות, יש לו טובות, יש לו ישועות, הכל מאיתו יתברך, הכל לטובה ממנו יתברך. הכל זה עילת העילות וסיבת הסיבות. זה הכל ממנו יתברך. אם אדם שיוויתי, אז השם לנגדי תמיד. תמיד הוא צריך לדעת ששם הוויה כל הזמן איתו. תמיד מידת הרחמים שוכנת איתו. אפילו שהוא, יש לו מידה, הוא רואה. יש את זה, יש את זה, זה הכל לטובה. איך כתוב? אומרים רבותינו, אתם יודעים, כתוב אצל שרה אמנו, בת מאה כבת עשרים. בת מאה שנה ועשרים שנה. ראשי כותב בת מאה כבת עשרים לחטא. אבל אומרים רבותינו, בת מאה כבת עשרים, מה זה אומר? הוא אומר, יש בתהילים מזמור כף. מה המזמור? למנצח מזמור לדוד, הערכה השם ביום צרה. ויש מזמור קוף, מזמור לתודה. הוא אומר, תמיד אדם צריך לדעת, יש כף, מזמור כף, שזה יערכה השם ביום צרה, יש צרות, צריך להגיד מזמור לתודה. בת מאה כבת עשרים. מזמור מאה זה מזמור עשרים. מזמור עשרים זה מזמור מאה. זה הכל, הכל מחליף אחד את השני. הכל מאיתו התברך והכל לטובת האדם. צריך לדעת, גם שיש צרות, מזמור לתודה. תמיד להודות לקדוש ברוך הוא. הנה, אז הוא סיפר עליו, הבעל שם טוב, הוא אמר שהיה איזה מלך אחד גדול שהיה מושל, והמלך הזה הצליח במלוכה שלו. לפעמים היה רוצה לשמוח, היה אוהב שיביאו לו איזה נגן, היו מביאים לו איזה מנגן אחד, אלוף בניגון, זמר טוב, והיה מנגן לו למלך, המלך היה שמח מאוד. אני המנגן לו. אחרי כמה שנים אמר להם המלך, תביאו לי עוד איזה נגן, טעם אחר. הביאו לו ממרוקו, מטוניס, איזה מנגן, משפחת חזיז. משהו, מהילה מכל ברכתה. הביאו לו איזה נגן אחד, טוב טוב. והנגן הזה, היה מנגן לו, משמח אותו. את המלך. אבל מה, כשהמלך היה שומע את הגוי, פעמים זה מנגן, פעמים זה, הגוי היה שר לו שירים שאין כמו המלך בעולם, ועושה עליו חרוזים על הטובות שהוא עושה. היהודי, זה היה צדיק, משפחת חזיז, הנגן, משבח כל הזמן את הקדוש ברוך הוא, את בורא עולם, שומע את השם יתברך, עושה נחת רוח גדול לקדוש ברוך הוא. המלך אומר לו, תשמע, אתה נכון, מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, אבל גם אני מלך. תשבח אותי, הוא אומר, תשמע.
זה העיקר. העיקר זה מי שברא אותנו. מלך מלכי המלכים. המלך לא אהב אותו. רצה להתפטר ממנו. היה מקבלים מבית המלוכה, תמיד היום מאכינים להם לחם, טעים מאוד. אמר להם, אני רוצה לתת מתנה לגוי, לנגן הגוי. טוב. הכין לו את הלחם, בפנים שם לו מרגליות וזהב, שם לו בפנים, וליהודי נתן לו לחם רגיל. היהודי הזה, משפחת חזיז, וירא שמיים, הוא לא אוכל לחם של גויים. אמר לו, אתה רוצה את זה? תקח את זה, אני בן כל לא אוכל את זה. אמר לו, נגן הגוי, קח אתה תוכל. תן למשפחה שלך. הוא אומר לו, אבל מה, אולי הייתי מחליף איתך. למה זה לא נראה לי אפוי טוב, שלך אפוי יפה. קח את זה, מחליף. הוא אומר, טוב, אני אקח את זה, תן את זה לתרנגולים. תן את זה לתרנגולים שלו, אוכלים את זה, וואו. פתאום באים הילדים שלו, אומרים לו, תשמע, יש פה זהב, יש פה מרגליות. אבא, עכשיו נוכל לקנות דירה ברחביה, גדולה, יהיה לכל הילדים משהו גדול, תראי כמה מרגליות, זהב. במחר בבוקר, בא הנגן היהודי, אומר לו למלך, תודה רבה. הוא מחכה שיגיד לו הגוי, זה אומר לו, אומר, מה, חילפתם? המלך כאב לו בבטן. אומר, איך? זה לקח כל ההון, נתתי את זה בשביל הגוי. זה לקח? הכל עילת העילות וסיבת הסיבות. אבל אמר, המלך אמר, אני אשלם להם. אחר כך אמר, תכינו לי, עוד שבוע אמר, תכינו לחם. ליהודי שם לו שם המוות. אומר, זה רק ליהודי, וזה לגוי. טוב. אבל היהודי בן כל לא אוכל את זה, הוא צדיק. לא אוכל את הדבר הזה. משומר מצוות השם, הולך בדרך השם. מה עניין איתו? הוא אמר, עכשיו, התרנגולים יש להם הרבה אוכל, ניתן להם את זה אחר כך, קודם כל שאוכלו את זה, את זה נשים בצד, שמר את זה בצד, ניתן את זה לתרנגולים, לא לזרוק. באותו יום, הבן של המלך חזר מאיזה טיול, באמצע הלילה, אומר, איפה יש אוכל, מתי שרוצים באים לאכול, אצל היהודים, אצל הנגן, אצלו יש חינקות, יושבים, יש אוכל טוב של טוניס, דברים טובים, נאכל שם, נלך שם, נאכל. היה שמח. הלך אצל היהודי, נכנס, הוא רואה בן המלך, תפדל. אומר, תראה, אני רוצה קצת ללכת לשבת לעצמי, אבל אני רוצה איזה מנה טובה, תסדר לי. אומר לי, יש לי לחם של בית אביך, הביאו לי לחם, מה זה לחם? בוא, אני אתן לך את זה, וצלה לו קצת בשר ו... וסלטים והכל, נתנו את זה במגש, אמרנו, הולך איפה שאתה רוצה, ערכו, ישבו לאכול, ישבו לאכול, היה מבסוט, אבל לא קם משם יותר, שם נפל שדוד, זהו זה, בור קרב היחפרהו, ויפול בשחת יפעל, איפה הוא קרא לעצמו בור? שם הוא נופל, אין מה לעשות. הקדוש ברוך הוא עילת העילות וסיבת הסיבות, הוא המסדר את הכל, הוא יודע מה לעשות ואיך לעשות. זה פלא פלאות. הקדוש ברוך הוא מסדר את העניינים, וזה אמת לאמיתה הדבר הזה, שהכל מן השמיים. הקדוש ברוך הוא, אדם לא יודע מה לטובה, מה לא לטובה, כל מיתו יתברך. כמו שאמרתי, הביאו את זה המפרשים של זמננו על הפסוק, ואת האנשים אשר פתח הבית יקו בסנברים למקטון ועד גדול. זריתי, הביאו איזה מעשה שהיה בשואה. אתם יודעים, בשואה הרבה אנשים, כמו שאמרת לכם על האדמו"ר מקלוזנבורג, אז הביאו שם על אחד רבי יעקב שהיה בשואה, והוא, הרבי יעקב הזה, הלך אחרי שהוא גמר כל התלאות בשואה, נשאר לבדו, הלך לאמריקה והגיע למנהטן, ושם הוא הקים לו משפחה יפה. מה יעשה? עבודה? אז הציעו לו שם איזה מכבסה, והוא היה יודע לעבוד בזה, והקים מכבסה גדולה. כל היהודים וגם הישמעאלים, הנוצרים, כולם יהיו בהם אצלו. לחבש הבגדים שלהם, הוא מסדר, הוא אדם יקי. מסדר הכל יפה, אחד לאחד. כולם אוהבים אצלו. היה שם איזה אחד,
איזה ישמעאלי, אחד לא יכל לסבול ככה יהודי מצליע. אז התנכל אליו, מה יעשה? הלך לבא כספים והכל, פתח מכבסה פי כמה יותר טובה, מכונות משוכללות, גדול, עם כל התנאים, צריכים לנהור אליו. אבל היהודי הזה הוא בוטח בהשם, הוא יהודי ירש שמיים, הולך בדרכי השם, חסיד. והיו באים אליו תמיד שלוחים מהארץ, כל מי שיודע יבוא אצל רבי יעקב, הוא אדם מפורסם, כולם באים אצלו, אוכלים אצלו, שמחים אצלו, נותן להם הרבה כסף, שולח אותם, עושה להם מגבית, עושה להם הכל, שולח אותם לארץ ישראל, כמו שצריך. היה שם אחד השלוחים, שהיה מקבל ממנו, נתמך ממנו יפה, כולם היו אוהבים אותו, יודעים, זה אדם ירא שמיים ועובד את השם. אז אמר לו, הוא סיפר לו שיש לו אחד מולו, הוא אומר, אבל אני יכול לתת כסף, יש לי ברוך השם, השם לא עזב אותי, אני עובד את השם. אני יודע שהכל זה לטובה מאיתו יתברך. אז הוא אמר לו, תשמע, אני יש איזה רב אחד גדול, צדיק, בירושלים, אני אדבר איתו, אכתוב לך איזה קמיע, וכשאני אבוא, אני אביא לך את זה. באמת, אחרי שנה הוא חזר. בקיצור, אני אומר לכם, הגיע לשם, הוא לבש את הקמיע, בינתיים הוא תכנן עליו, יום אחד לקח איתו הרבה כסף, הוא רואה שהיהודי בכל זאת השם איתו, והוא מצליח, אומנם גם הוא מצליח, אבל היהודי מצליח יותר, ואין לו מכונות משוכללות כמו שלו, ובכל זאת הוא מצליח. ובאים, הוא נותן צדקות, ובאים אליו מכל המקומות, לא יכל לסבול את זה. מה יעשה? הלך, לקח איזה קושי אחד, ונתן לו הרבה כסף, איזה חבילה, אמר לו, אני רוצה שאת המכבסה ברחוב פלוני, תחסל אותה. בלילה תעשה לשריפה. אומר, אין בעיה. אני הולך, הבנתי מה שאתה רוצה, אני עושה, אני מכיר. הולך, מחפש, מחפש, מחפש בלילה, 3-4 שעות לא מוצא. והקושי הזה, זה היה לו טוב. למה? גם מקבל הרבה כסף, וגם להזיק ליהודי, זה טוב, וגם עכשיו ראש הממשל זה קושים. אז יהיה הנשיא של אמריקה. אז כדאי. אמר, טוב, אני אשתדל. ביום, לא, הלך ביום, לחפש את המקום, איך? לא מוצא. שואל את האנשים, תגידו, יש פה מכבסה? בוא, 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 בוא. הנה המכבסה. הוא לא ידע שם שיש שתי מכבסות. הנה על מכבסה, איזה מכבסה יראה לו, מה זה? מישהו מראה לו, של הישמעאלים מראים לו. אמר, טוב, סימן לו את זה. בלילה הבא, הביא איתו חוטים, והכל סביב את הכל בדלק, בחשמל, הכל מסביב. עשה תבערה אחת, צרף את הכל, הכל בוער באש. הוא בורח, תפס אותו משטרה. חקירות פה ושם, הוא שרף את המכבסה הזאת. חקרו אותו, מי שלח אותך? בסוף אמור להם, הישמעאלי הזה. הלכו אצלו, תפסו אותו. אמרתי לך, אתה עושה דבר כזה? שמו אותו בקרבוש, מכות, עניינים. אומר להם, אני בא למחבסה, אתה בטבל במוח, אתה בא למחבסה. אתה שלחת אותו לסוף. עדיין זה אמצע הלילה, עכשיו לא יודעים. בסוף מה קרה? בור קרה ויחפרו, מי שהולך בדרך השם, לא יפחד מאף אחד. הכל בסוף יצא לטובתו. מהשמיים עידת העידות וסיבת הסיבות, והקדוש ברוך הוא מוביל את הכל. הקדוש ברוך הוא עושה את הכל. אז זה שאומר, ויהיו חיי השרה, העיקר החיים של האדם, זה לא פה. העיקר זה שם. בשביל זה שרה ממנו זכתה. בת מאה כבת 20, הייתה אומרת, מזמור קוף, מזמור לתודה, אפילו שיודעת כמה צרות יש, כמה בעיות יש, על הכל אומרת מזמור לתודה. למה יודעת, זה פה, זה הכל לכבוד חיי העולם הבא, זה לא לפה. פה יש את האדם, לפעמים קצת צרות, הם ננקות אותו, בשביל שיזכה שם. איך כתוב שם? והיו חיי שרה 100 שנה, ו-20 שנה ושבע שנים. בת 20 כבת 7, שהיא אומר, בת 20 כבת 7 ליופי. מה יותר יפה, אישה ילדה בגיל 7? או ילדה בגיל 20, בחורה בגיל 20, יותר יפה מילדה בגיל 7.
הפשוט, הפירוש הפשטי הוא שבגיל ילדה בגיל 20, אז בזמנם שרה אמנו כשהייתה בגיל 7, זה הייתה כמו בחורה בגיל 20-25. זה לא כמו הדורות שלנו, כמו שיצל רבקה אמנו התחתנה שהייתה בגיל 3. אז לכן בת 20 כבת 7, יופי, בת 20 זה כבר בגיל 40, אז כבת 7 לא יופי, זה כמו גיל 20 של היום. אז זה פתאום שפשטי, אבל אומר מורינו ורבינו מאור כל הגולה רבי יוסף חיים עליו השלום, בעל הבן איש חי, הוא אומר, ילדה בגיל 7 היא דואגת ליופי שלה, היא דואגת איך להתאפות, איך לטפח את עצמה, בכל זאת יש לכן. אבל בחורה בגיל 20, תמרוקים, בסמים, איך היא לובשת, איזה תשרשרת, איזה סמלה היא תשים, היא דואגת. שרה אמנו, לא היה לה את זה. בת 20, כמו ילדה בת 7 ליופי. ילדה בת 7 לא דואגת ליופי שלה, גם שרה אמנו לא דאגה, אבל בכל זאת, שרה אמנו היה לכן, מן השמיים, יופי, טבעי, מן השמיים. זה גם כן מראה לנו שאדם הוא לא שם לב על עצמו, הוא לא דואג על העולם הזה מהשמיים, הוא מה שצריך, הוא מסדר לו. ככה זה הולך. וגם, איך אמרו רבותינו, בת 100 כבת 20. גם על זה אומר רבי יוסף חיים, זה בא ללמד לאדם. אתם יודעים, יש לבחרות של האדם מעלות בצעירותו, ויש מעלות לימי הזקנה. למשל, בימי הזקנה, יש יישוב הדעת, יש קרירות לגבי התאוות, אבל מאידך, יש מעלות ויתרונות, גם לימי הנעורים. למה? התלהבות, מרד, זריזות, רץ, הולך לעשות את הכל בהתלהבות אדירה. כאן באה התורה לספר על שרה, גם היה לה בזקנותה ובצעירותה את שני המעלות. גם כשהייתה שרה אמנו, גם כשהייתה זקנה, זה הגיע בימי הנעורים. בעיתה בת 20 הייתה כבר מכוננת במעלות של בגיל 100. כשהייתה בגיל 100, מכוננת במעלות של גיל 20. זריזה, בעלת מרץ, מסדרת, מבשלת, רצה. ממש צעירה. וגם כשהייתה זהירה, היה לה את הדברים הטובים של הזקנה. קרירות, נחת, צריך לדעת איך להתגבר על התאוות, יישוב הדעת. לא בזיזות, ככה זה צריך. זה הדברים. היה אומר לנו מורנו ראש ישיבה, רבי יהודה צדקה, זכר צדיק וקדוש לברכה, הוא אומר, אותו דבר היה בזמן רבנו הקדוש. כתוב, מעולם לא פסק מהשולחנו של רבנו הקדוש, לא צנון ולא חזרת, לא בימות החמה ולא בימות הגשמים. מה זה צנון וחזרת? זה רמז. צנון זה חריף, זה חריפות. חזרת זה חזרות. הוא אומר, בדרך כלל אדם צעיר אוהב ללמוד בחריפות, לפלפין, לשנין, ביחד. תגיד לו, תחזור, לא רוצה לחזור. הוא רוצה, הלאה, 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 להמשיך. אבל הזקן, אין לו את הכוח לזה. הוא לא רוצה עכשיו ללמוד בחריפות. הוא רוצה לחזור, לשנין. לא רוצה ללמוד חדש, רוצה ללמוד בישנות. ולחזור, הוא אומר, רבנו הקדוש, גם בצעירותו וגם בזקנותו, היה לו את שני המעלות האלה. היה לומד גם בחריפות וגם חוזר. גם בצעירותו וגם בזקנותו. מעולם לא פסק, לא חזרה על הלימוד ולא חריפות. תמיד יש ימי עלייה, יש ימי ירידה. תמיד גם בימי עלייה, גם בימי עמידה, גם בימי הירידה. תמיד אדם ידע לו שהכל זה בא, הכל לטובתו. אם הוא יצליח ככה לקחת את הכל כמו שצריך מן השמיים, יהיו עוזרים לו מאוד. זה שאומר, היו חיי שרה 100 שנה ו-20 שנה ו-7 שנים. יש מדרש שאומר, כשמתה שרה, התחיל אדם הראשון לדבר תרגום. מדרש פליאה, לא מובן. זה, מתה שרה, מה קשור שאדם הראשון לדבר תרגום? אלא, כל אדם שהוא הולך מן העולם, אחרי 100 שנה, 120 שנה שלו, כואב לו. אדם רוצה להמשיך לחיות, לסגל עוד תורה ומצוות. למי הוא הולך? לאדם הראשון. אמר לו, תראה חביבי, אתה גרמת מיתה לעולם.
עדיין הייתי יכול לחיות, לעשות עוד תורה ומצוות, להשתדל. תראה, מהר. אבל עבדת בגיל 100. טוב, מה אתה רוצה? הוא אומר, אתה גרמת מנטל על העולם, עשית עוון. ואתה, כל יום היום, מכף רגל ועד ראש מלא עוונות. אין בו מתום. שקר, חנופה, גזל, גאווה, הכל יש בך, מה אתה מדבר? הוא סותם את הפה, הולך, מה יעשה? שמת עשרה עשרה ימינו צדיקת גדולה. שמת פגשה את אדם הראשון. בא, אמרת לו, תראה, מושחרם עליי, הנה יש לי בן, בגיל 37, עוד לא ראיתי חתונה שלו, עכשיו היה הזמן לחתן אותו בגיל 40, עם רבקה, אני מחכה, למה? מה עשיתי? אומר לה, ואת לא עשית עוונות? אומרת לו, לא! אני צדקת! מי אומר? התורה. כתוב, ויהיו חיי שרה, 100 שנה, ועשרים שנה. למה כתוב, 100 שנה, 20 שנה, 7 שנים? למה לא כתוב 127 שנה? אלא מי מבוסנו, בת 100 כבת 20. כמו שלא הייתה שרה ימינו, 100 שנה שלה צדקת. כמו בת 20 שלא מענישים אותה בדי שמעלה, גם היא אין מה להעניש אותה בבדי של מעלה. הנה. אומר לה, תשמעי גברת, פה לא לומדים מה שכתוב בתורה בכתב, לומדים תרגום. בתרגום כתוב בת 127 שנים. אז אין את 100 שנה ו20 שנה שאת דורשת, זה דרשה. אבל בתורה אומרים 127 שנים. ככה צריך להגיד. אז התחיל לדבר תרגום, הוא אומר, אני לא יודע לקרוא מה שכתוב, אני יודע תרגום. אני לא דיברתי בשפה הזאת. אני יודע לדבר תרגום, אני בהרם נעריים למדתי. זהו זה. אז זה, רבותינו, זה מדבש פילי, אבל זה צריך להגיד לתשומת טיבנו, שאדם אחר כך לא יבוא, להיות, איך כתוב, ואברהם זקן בא בימים, והשם בירך את אברהם בכל. מה זה אברהם זקן בא בימים? כל יום ויום של אברהם אבינו היה מלא וגדוש בתורה. אין שום דבר, שום יום אין ריק. לא, אדם קם בבוקר שמח, הולך לעבוד את הקדוש ברוך הוא, עושה שמחה גדולה כמו אברהם אבינו. אברהם אבינו אצלו כל יום היה מלא. ככה אדם צריך כל יום ויום שלו יהיה מלא בתורה, בירת שמיים, איך הוא מתפנן, איך הוא לומד, יודע לקדוש ברוך הוא כל רגע ורגע. אדם קם בבוקר צריך 1,000 פעם להודות את הקדוש ברוך הוא. ישמח. תראו לכם, אדם קם בבוקר, הוא נושם, הוא תורר, מודה אני לפניך, מלך חי וקיים, שחזרת בי נשמתי, בחמלה רבה אמונתך. איך הוא שמח. אחר כך, הולך לנוחיות. מברך שיצר את האדם בחוכמה, ברא בו נקבים, נקבים, באיזה כוונה, למה? אם לא, חוכמה נפלאה, אם לא היה יוצא לכלוך, מה הוא היה עושה? היה הכל מתאפש בפנים, אדם היה מת. מחלות, איסורים. הקדוש ברוך הוא ברא את האדם, משבח לקדוש ברוך הוא. אחר כך נותן לסכבי בינה, להבחין בין יום ובין לילה, נותן לסכבי. בינה להבחין בין אמצע היום לאמצע, הרשש מבאר, מה זה להבחין בין יום ובין לילה? בין אמצע היום לאמצע הלילה. הוא יודע, זה לא יודעים, הבהמות והעופות האחרות לא יודעות, רק השכבי. להבחין בין אמצע היום לאמצע הלילה, זה רק השכבי יודע. אבל לעניין מה שדיברנו היום, זה ישתלם יפה. מה זה נותן לשכבי בינה? הלו כולם ישתלם. להבחין בין יום ולילה, לדעת מתי זה אור, מתי חושך, מתי אור, כולם יודעים. אלא אומרים רבותינו, השכבי, התרנגול, הוא כבר יודע, עוד לפני שיתחיל הלילה, לפני עמוד השחר, הוא כבר יודע, הנה, תכף מאיר השחר, תכף, אפילו שהוא בחושך, חושך אפלה, חזק, הוא יודע, הנה, הוא רואה את האור מרחוק, הוא יודע, תכף יבוא השמש, תכף תזרח השמש, תכף יהיה אור יום. הוא אומר, זה רמז לאדם, אפילו שנמצא בצרה, בחושך גדול, ידע לו
שאחרי החושך באור. תכף, הנה האור פה, בפתח. ככה זה, לכן, הנותן לסכבי בינה להבחין בינו ובין העין. אז הנה ענייננו, שהיום דיברנו על חיי שרה, כולם שווים לטובה. זה משתלם יפה, אחר כך הוא מברך, פוקח עברים, תוקף כפפים, מתיר עשויים, איזה ברכות אדם. אחר כך אדם עושה, יושב, רואה גלות השכינה, עושה בתיקון חצות, אחר כך לומד תורה, הולך למקווה, הולך להתפלל, באיזה התלהבות, באיזה חשק. היום אדם גומר להתפלל בשש וחצי, לומד אחר כך חוק לישראל, שמח, הולך לבית, אפילו יכול להיות אשתו ישנה, לוקח איתה ארוחת בוקר, מכין את הכל יפה יפה לאשתו, כמה רואה, החביתות מוכנות, ארוחת בוקר יפה, איזה לחם מלא, טוב, טרי, הכל מוכן, עם זעתר ושמן זית וג'יבן, הכל יפה יפה, וישים לאכול, משבחים את הקדוש ברוך הוא, ואומר לה איזה חידוש, והכל אוכלים גם מה? מברך ברכת מזון בכוונה, אומר לה עכשיו ביתי, חייתי, מה צריכה עכשיו היום? הולך לעבודה, מה צריכה? כמה כסף היום? אומר לו, היום אני צריכה 1,000 שקל. בסדר. תצטרכי אותי, תתפלל לי עליי שהשם ייתן לי את הפרנסה, נביא לך 1,000 שקל. אומרת, אני מתפללת עליך, קראת תהילים, מתפלל שהשם ייתן פרנסה טובה לבעלי. הוא יוצא מהבית, מתפלל במזוזה, מנשק, אומר, בונו של עולם, אני רוצה ללמוד תורה. אבל מה אני אעשה? אני חייב ללכת את הפרנסתי. נביא, יש לי ילדים, יש תלמוד תורה, יש לי אישה, צריך לקנות בגדים, צריך אוכל. היום אשתי רוצה 1,000 שקל לפרנסה של היום. אני לא דואג מחר, אבל היום צריך. אני לא דואג, אני יודע שאתה תשלח לי פרנסתך, אבל אני מתפלל אליך. אתה אבא שבשמיים, אני צריך לפנות אליך. פונה אליך. כשבחור שמח שאדם פונה אליו לפרנסה. זה כל דבר. הוא אבא. תאר לך, אדם יתאר לעצמו עם... אמא רואה, הבן שלה בא לבית ובא עם אוכל, הביא איתו פרוסה עם שוקולדה ואיזה שתייה ונכנס לבית. אומרת לו, מי הביא לך את זה? השכנה. למה? אין לך? למה לא אני? למה אתה צריך מהשכנה? למה ביקשת מהשכנה? למה אתה לא בקש מאמא? למה אתה לא בקש מאבא? כשהוא רוצה תבקש ממנו. אתה מבקש ממנו? עכשיו אתה יוצא לבחוץ, ואז רואה אותך חבר שלך, ואומר לך, תשמע, אני עובר לדירה חדשה ברשבם, מה, אני צריך איזה עבודה, מה אתה צריך? אני צריך לסייד את הדירה שאני עובר אליה, אני רוצה לעשות, יש לי תיקונים, טיח וסיוד, לא הרבה, זה סך הכל 3 חדרים. הוא אומר לו, תשמע, אני אשתי ביקשה מן היום 1,000 שקל. אתה יכול לתת לי 1,000 שקל? הוא אומר, תן לך 1,200. רק תעשה לי את זה היום, אני זרוק לזה מאוד מאוד. הוא אומר, אני אגמור לך את הצהריים, אני זריז בעבודתי. בא, טק טק, מטייח, אתה שם איפה צריך מילואים, הכל מסדר, מגרד מה שצריך, מביא צבע טוב, צובע, טק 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 טק, הכל גומר את הכל. אומר לבן אדם, אתה מבסוט? אומר, כן, ממש יפה. מה שעה עכשיו כבר? עבד מ-8 עד 9, עד 10, עד 11, עד 12, עד 1. 4 שעות, 5 שעות, גמר לו את הכל. למה? הקדוש ברוך הוא איתו. גמר את הכל. בא הבן אדם, נותן לו 1,200. גם בקשיש עוד אחד. מבסוט. הולך לבית, אומר, גברת, את ביקשת 1,000, ויתן לך 1,300, אבל מקודם צריך 130 שקל נער שלום מעשר. כבר אשתו מביאה לו אחר צהריים, אוכל בנחה, בכוונה, לא ברעבתנות, לאט לאט, שמח, מברך ברכת מזון לבורא העולם. אומרת לו אשתו, הולך תישן קצת, שיהיה לך כוח, עבדת קשה, תישן שתוכל ללמוד תורה, נח איזה שעה. אחרי שהתרחץ, נח, קם, מבסוט, לוקח בגדים יפים של בית המדרש, אשתו מעודדת אותו, הולך לבית המדרש, נותנת לו גם איזה פרי ביד, שיהיה לו לבית המדרש, והוא הולך שם, איזה רבה, לומדים ביחד דף יומי, איזה שעה, שעה וחצי, אחר כך לומדים הלכה יומית,
אחר כך אומר להם הרב לא ללכת עד שלימוד את הזוהר היומי. לומדים הזוהר היומי, שמחים, מתפללים מנחה ערבית, עוד איזה שיעור במשניות, אחר כך הוא הולך לבית, בא לבית, ארוחת ערב. משהו קל, שלא יפריע לשינה. הוא אומר לי, שתוק קצת סיפורים, איזה דברי תורה, מוסר, מדבר עם הילדים, רואה מה למדו, הולך לסיבוב קטן, חוזר לבית עם אשתו, אומר קריאת שמע על המיטה בכוונה, הולך לישון. כמוקדם, עוד הפעם, יש יותר חיים טובים מזה? זה אברהם זקן בא בימים, כל יום ויום, כל יום ויום, היה הולך איתו. איזה שמחה זה. ועכשיו, אברהם אבינו, מה יעשה? הוא רואה, בא אברהם לספוד את שרה ולבכותה. נפטרה שרה. צריך עכשיו, ויקום אברהם מעל פני מתו וידבר את בני חת לאמור גר ותושב אנוכי עמכם. תנו לי אחוזת קבר עמכם ואקברה מתי מלפניי. אתם יודעים מה זה? פיגעו לי בעפרון בצוחר ותלני את מערת המכפלה אשר לא. אתם יודעים מה שכותב השפתי כהן? בן צוחר אותיות רצח. כל שעה שהיה רוצה עפרון להיכנס למערה, היה נראה כמו שרוצים להרוג אותו, לרצוח אותו. למה היה רואה בפנים שדים מזיקים, רוצים להרוג אותו, היה בורח מזה, לא רוצה בכלל את המקום הזה. ואברהם אבינו, הפוך. היה בא למערה, כשהוא הגיע לשם, היה שמח במערה הזאת, אין מושג כמה אברהם היה שמח. היה כל יום מתפלל שם שחרית מריח ריח גן עדן. היה מראה לו שם מראות אלוהים. אין יראה לו במערה. דברים אדירים שאין כמותם בעולם. אז אומר לו, אבל אני רוצה לקבור את ביתי. אומר, איש ממנו יתקברו לו, יחלה ממך, אני אתן לך אותה. אף אחד לא יחלה ממך לקבור מתיך. אז אומר לו, כמה אתה רוצה עליה? לעיני בנימין דתי הלך מתנה. רק רוצה להתפטר מהמקום. בסוף הוא רואה, לא, אפשר גם לקחת כסף. עין צרה. אומר לו, אני רוצה 400 שקל כסף עובר לסוחר. איך כתוב, וישמע אברהם אל עפרון, וישקול אברהם לעפרון את הכסף אשר דיבר באוזני בני חת, 400 שקל כסף עובר לסוחר. תראו מה זה, תנו 400 שקל כסף. אומר, אתם יודעים מה זה היה? זה היה ערימות של זהב. אברהם אבינו רצה לתת לו יותר, עוד 600 יותר, ב2.5. למה? הוא קיבל 1,000 שקל, 1,000 כסף קיבל מאבי מלך, שנתן לשרה, אומר, אני צריך את הכסף התמי הזה, לא רוצה אותו. תן אותו לעפרון. אבל כיוון שהיה רע עין, אתם יודעים, רע עין, רע כמה עולה? 270. עין, 130. 270 ועוד 130, 400. שזה רצה רע, אין גם צריך 400. הוא אומר, אני רוצה 400 שקל כסף. אומר, טוב, קח אחרי 400. היה מגיע לו 1,000, נתת לתת לו 1,000! כמה ירד לו? 600. 600 זה וו של עפרון. מקודם היו קוראים לו עפרון עם וו. אחרי שהוא רצה את 400, ירד לו הוו. אז נהיה עפרן. אומרים בבותינו, זה לא סתם וו, זה וו משם הוויה. היה יונק, הוציאו לו את כל הכוח שלו מהשמיים. יצא לו כל הכוח שלו. אז מה הוא קיבל? אז היה, בשביל זה כתוב, הוא אמר לו עפרון, 400 שקל כסף ביני וביניך מהי. הוא אומר, באמצע היה אומר לנו מורינו רבי יוסף, עד לסלב השלו. אמצע של אברהם זה רש. אמצע של עפרון זה רש. זה ביני וביניך, מהי? זה ישר, רש ורש, זה 400. אני רוצה 400 שקל כסף. נתנו אברהם, וכך, וישקול אברהם לעפרון. אין שום בעיה, תיקח את הכל. ולא סתם קנה את זה אברהם אבינו, אומר, כתוב בספר פעני הכרזה, טעם נפלא לזה, אומר שבכל יהודי ויהודי, 60 ריבו נשמות של עם ישראל, יש להם חלק במערת המכפלה. ככה זה, יש לזה חשבון, לפי
500 אמה וכולי, אמה על אמה, וכל אחד יש לו אמה במקום הזה. עכשיו מאיפה היה לאברהם 400 שקל כסף הוא רוצה, עובר לסוחר, זה לא סתם 400 שקל כסף, שעובר בכל המדינות. אלא אומרים, כתוב, אתם יודעים, כששרה ימינו ילדה את יצחק, היו אומרים לצני הדור, איזה בן, הסופי לקחה מהשוק, לקחה אותו מהשוק, איזה. קודם כל, כשהוא צר כנסתר פניו של יצחק, בדיוק כמו של אברהם. כל מי שרואה את יצחק, הוא לא יודע להבדיל, זה יצחק או זה אברהם. היו מתבלבלים, לא יודעים, יצחק או אברהם. ככה קדוש ברוך הוא עשה. אבל עדיין שהיה תינוק, היו אומרים, לא, זה לא זה. מה קורה? כתוב, עניקה בנים שרה. באו, היו באים מכל המדינות. אברהם אבינו היה אהוב על כולם. באו כולם לראות מחזה כזה, אישה בגיל 90. אשתו של אברהם אבינו בגיל 100, אברהם בגיל 100. ילדה בן, עשה אברהם משתה גדול, השתתפו פה כל גדולי עולם. באו מכל המלכויות, באו עשרות המלכות של כל העולם. כל אחד הביא את הבן שלהם, תינוק, שתניק אותו שרה. הניק הבנים שרה של 400 מלכות, מלכים באו עם המלכה שלהם, לנסות, שלא הביא הסופי מהשוק. כתוב שהיה 408 שרות, עד כדי כך. היה לאברהם אבינו בפתח שלו, בטרקלין, ארבע פתחים. כל פתח נכנסו 102 נשים, מלכות. זה של שרה אמנו לבד. איך כתוב? איניקה בנים שרה. בנים, בית ונון, 52. יוד ומם, עוד 50, 102. איניקה בנים שרה. כל אחד, 102. כפול 4, נהיה 408. זה 400 שקל כסף. כל אחד הביא איתה, היה מנהגם לתת מתנה לילדת, את הכסף אחד, שקל כסף אחד. כל אחד הביא לה שקל כסף של המדינה שלה. היה לאברהם אבינו 400 שקל כסף, עוברים לסוחר. אמרנו, בוא, בוא, ראה עין אחד, בוא. תקח לך, נתנו את זה. פלא פלאות. ואברהם אבינו היה אוהב מאוד המקום הזה. היה מריח בורח של גן עדן. כשהוא נכנס למערה, בשם האדם הראשון, ושרה וחווה, רואים את אברהם. אמרנו, מה אתה מביא את תרה פה? תחי לך, תעשה טובה. זה בושה גדולה בשבילנו, זה צדקת, לא עשתה עוונות. אתה מביא אותה פה. אומרת, כמה חווה מדברת. אומרת, אני התפתיתי, הנחש, פיתה אותי. ונתתי, נתתי לה. ואני חטאתי, אביתי, פשעתי לפני השם יתברך. אמר לה, אברהם אבינו אמר להם, אני אעשה תיקון. אני, הנשמה שלי באה לתקן אתכם. ושרה באה לתקן את חווה. נעשה את התיקון, הכל יסתדר. אתם תהיו בנחת, שום בושה אין פה. ואברהם אבינו, ולכן אברהם אבינו עשה להם נחת רוח, ואז קיבלו אותם בשמיים בשמחה, את אדם הראשון ואת חווה. בזכות אברהם ושרה. שזה כתוב, אלה תולדות השמיים והארץ, בהי ברעם, אל תקרא בהי ברעם, אלא באברהם. אומר רב שמעון בר יוחאי בזוהר, מה זה בהי ברעם? מה זה אלה תולדות השמיים והארץ? אומר הקדוש ברוך הוא, הלא הוא ברא את אדם הראשון ואת חווה. מה הוא עשה? הוא קיבץ עפר מכל ארבע רוחות העולם, במקום בית המקדש, וברא בו את אדם וחווה. ונפח רוח מדיבה, ויפח באפיו נשמת חיים. אז זה יוצא שמהשמיים ומהארץ, אלה תולדות של השמיים, כשברכו, הביא מים מן השמיים, השמיים זה גם רמז דקות שבריחו, והארץ זה שכינה. וגם זה מהשמיים ירד מים, ומהארץ בא האפר, וכך הוא עשה את העוגה, את העיסה הזאת, של אדם וחווה, ויפח באפיו נשמת חיים. אז הוא אומר, אלה תולדות של השמיים והארץ, בזכות מי הם קיימים? בהי ברעם, באברהם. בזכות אברהם, כך אומר רבי שמעון בר יוחאי, שהוא עשה להם התיקון לנשמתם, וכך הם יכולים. איזה זכות גדולה זו.
רק אפרון לא ידע את תאריך של המערה הזאת, מה יש בה? איזה אורות גדולות יש במערה הזאת. הוא טעה, הוא לא זכה, הוא לא זכה. לא היה מגיע לו, זה היה מיועד לאברהם אבינו. והנה, עכשיו שאברהם גמר את הפרשה הזאת, הוא אומר, עכשיו צריך לקחת אישה לבני ליצחק, ואז הוא שולח. תראי, עזר. אליעזר אומר לו, נעם אליך לחפש אישה, אני אשתי בת, איך גידלתי אותה? אין כמותה בעולם. גם יפה, גם טובה. בת של ראש ישיבה, אומר לו. בת תלמיד חכם, אני מלמד תורה בישיבה שלך. דולה ומשקה מתורת רבו. יש אותו טוב ממני? אומר לו, תראה, הכל טוב ויפה. אבל מה אני אעשה? שאתה ארור, ואני מזרע השם ברוך, אי אפשר, לא ידבק, ארור כנען, אתה רוצה שאני אעשה? לא יכול לקחת ממך, חביבי, אי אפשר, ארור בברוך לא נדבק, פרדנה מעלי, איך לך? אומר, טוב, אני שומע, אני מבין, מקבל באהבה וחיבה. מה אני צריך? אמר לו, תשמע, שים נא ידך תחת ירחי, והשביעך! והשם אלוהי השמיים ואת הארץ, שלא תיקח אישה לבני מבנות הכנעני, כי אם אל ארצי ואת מולדתי תלך, ולקחת אישה לבני ליצחק, ואם לא תביא אישה ללכת אחריי, השם השם את בנך שמה? לא. אחר כך נראה, נטפל, תלך למקום אחר. אבל קודם כל, תלך לשם. וברך אותו. ונתנו עשרה גמלים מגמלי אדוניו, נושאים טוב ובר, וכל הכי טוב בעולם. ונתנו שטר, שכל דייתיקי, אומר, כל הירושה, כל הכסף שלי, הכל הולך ליצחק. נו, ישמעאל או בטיח, הכל יצחק. תלך שמה, תגיד להם, אוהבים כסף, תן להם מתנות, תמלא אותם בכסף, ותגיד, כל העושר יהיה לבת שלכם. מה הבעיה שלכם? תביאו לי את הבת. אליעזר יוצא בחשק גדול, באהבה גדולה, והיום יצא, ביום אחד הגיע, ואבוא היום אל העין, טק, ברגע, עשה קפיצת הדרך, איזה שם קדוש, ואבוא היום אל העין, וו, ת, א', כ, זה שם קדוש של קפיצת הדרך, כיוון בו, קפץ, הגיע לחרן, למולדתו, איפה ארץ מולדתו של אברהם, איפה הוא הולך, ואבוא היום אל העין, הוא אומר, והיה הנערה אשר תאמר אליה, אשר אומר אליה, השקיני נעמי את מים כדך, ואמרה שתה, וגם למלך אשקה, אותה חכת לעבדך ליצחק. הוא בא, ידע כי עשית חסד עם אדוני. ואז פלאות. והנה רבקה, יוצאת וחדה על שקמה, אומר לה, השקיני, הגמיני נעמי את מים מכדך, ואמרה שתה, וגם לגמליך אשקה. שתה, גם לגמליך אשקה. השקיטה אותו, וגם את הגמלים, השקיטה. נתנה לו לשתות, וגם על הגמלים לשתות, היה שמחה גדולה שאין כמוה בעולם. זכתה לשתות, ונתנה להם לשתות, והיה שמח איזה יצר, הנה מהשמיים, איזה בעלת חסד, באיזה סבלנות. כשראה שהכל מצלח מן השמיים, ורואה שלא סתיו ותמלא כדה וטען, הלא, אתם יודעים שרבנו כתוב בזוהר הקדוש, שנתן ענך, הצביע בחווה, 24 זיני דמסעבותה, מיני טומאה, ברגע, הוא רואה עכשיו אליעזר, איך שרבקה אמנו, ותמלא כדה, וטען, כד, כד קישוטים של השכינה, זרקה, את כל ה-24 זינית המסעבותה, ויש בה כולה מקושטת ב-24 קישוטי קלה של השכינה, וקישוטים רוחניים. אז הוא שם לה שני צמידים ועגילים, ושמח בה. אמר לה, בתמיעה, בת בתואל. ואז אמר לה, יש מקום בית אביך לנו ללין? בטח, רצה לבית אביה. אומר לו, לבן, תפדל. ואבוא היום אל העין, לקח אותו אחר כך לבית, ושם היה כל הסיפור שכולנו יודעים, והם ביקשו תשב
נערה עמנו ימים או עשור, אתה חירות, היא והשם הצליח דרכי. וישב איתם לילה אחת, ישן איתם מחרד בבוקר ברה. לקח את הגמלים ואת הכל, נסע, נתן להם כסף כמו שהם אוהבים. ולקח את רבקה ואת מנקתה ואת כל מה שיש לה, וכולם עלו ביחד. ואז הם רואים את יצחק בדרך, הכל עילת העילות וסיבת הסיבות. הכל מן השמיים מסדרים. ואיך כתוב שמה? ולרבקה אח, ושמו לבן, וירוץ לבן אל האיש החוצה אל העין. האמת, אתם יודעים שרבותינו אמרו שלבן, לא היה שמו לבן. היה שמו כושר ושעתיים, אומרים רבותינו. אבל מה? ברגע שאליעזר עשה את כל הדברים האלה, כשלבן אמר לו, בוא ברוך השם, ואנוכי פיניתי את הבית, באותו רגע נהפך אליעזר מקושי, משחור, להיות לבן. ולכן, היו קוראים ללבן הארמי, קראו לו לבן, לא היה שמו לבן. למה זה האיש שבגללו אליעזר נעשה לבן. בגללו נעשה לבן. אליעזר היה שחור. אמר בוא ברוך השם. למה אמרו לו ברוך השם? עכשיו הוא נכנס בכלל ברוך. למה הוא עשה כל כך את העבודה יפה. ובחשק, בלי כנאות, בלי... היה זכה שיהיה לו שם נאה שהוא לבן. רבותינו אמרו, זה לא באמת לבן שמו. על שם שהוא נעשה, אליעזר נעשה לבן, קראו לו לבן הארמי. אבל הוא היה ארמי גם כן. פלא פלאות. עכשיו בעזרת השם, הנה זכינו לראות הזכות הגדולה הזאת שהיום למדנו וראינו איך שאליעזר מזכיר שם קדוש, הולך להביא שידוך טוב לרבקה, ליצחק אבינו. וכשהוא בא, אתם יודעים, כשהוא יצא מבית לבן מביתו, יצא עם חרב, אומרים רבותינו, להרוג את אליעזר. ראה את הנזם על הפה והצימדים, אמר, נתן לו דורון מתנה. אומר, אז מה עשה? למה? באמת, ארמי עובד אבי, זה פה יש סוד גדול. מה זה אליעזר הזה? רצה להרוג אותו לבן הארמי. למה ארמי עובד אבי? רצה להרוג את אליעזר. עכשיו לא יודעים, החזקה שלי, חשש שליחותו, לא יודעים מקידשה, ואז לא יבוא יצחק לעולם, אפשר להתחתן עם אף אחד, אולי זאת אשתו, אולי אחות אשתו. מה עשה אליעזר? עשה שם קדוש, שם גמל על גמל על גמל, והגמל הראשון שם אותו עומד על המים, ואליעזר ורבקה עלו למעלה. הכישוף לא שולט על המים. ולא יכול להרוג את אליעזר. מיד, כשראה את זה, אפשר להתעסק עם אליעזר. עומד על העין, על המים, וגמל על גמל על גמל. ואליעזר עומד למעלה, ורבקה איתו, ולבן למטה, מה שהוא עושה לא יכול, יודע, אי אפשר לסנות. כמה שהמחשף הזה גדול לבן הארמי, אבל לא יכול. אז הוא נכנע, ואז הוא אומר, שבוא ברוך השם, אני רואה שהכל מן השמיים, תיכנס, תבוא, ואז ניסע עד השידוך הגדול הזה, ובאים כל, בעזרת השם, כל זרע בית ישראל, יצחק אבינו מביא את יעקב, ובא מזה 12 שבטים. אבל כל זה, כפי שאמרנו, שאדם שם לב על עצמו, והוא זוכה ללמוד טוב, ולהשתדל טוב, וללכת בעבודת השם טוב, וידעת שכל דבר זה בא מהשמיים, שני חיי שרי, כולן שווים לטובה, כל זה טוב. יודע לקחת כל דבר לטובה ולברכה, מן השמיים הכל מסדרים לטובה ולברכה. יהיה רצון שנזכה בעזרת השם לעבוד כל ימי חיינו את הקדוש ברוך הוא, ללמוד תורה, בעזרת השם נקיים את כל התורה, ללמד תורה, לעבוד את השם יתברך כמו שהשם רוצה, ויהיה ישועה גדולה.
וברכה גדולה לכל הקהל הקדוש, ולכל המאזינים דרך רדיו, כל ברמה, רדיו מורשת, והלוויין, מלכדן מברך אתכון, זכי אתכון, תהיו בריאים ושלמים, והשם ישמור אתכם לעד, ונזכה בעזרת השם לקום כל בוקר מוקדם, לעבוד את הקדוש ברוך הוא, והשם יהיה בעזרנו, אמן ואמן.